טוב, אני מראש אגלה לכם את הספוילר. אנחנו נשתמש באקטואלי במלחמה שקורית כרגע בלבנון ובמאבק הבין גושי בין הסיביליזציות, בשביל לספר לכם על פילוסופיה ועל אידיאולוגיה, או יותר נכון, כן, פילוסופיה של איין ראנד, באמצעות מי שהיה גם סמנכ"ל של אמדוקס, וגם היום הוא נשיא ומנכ"ל של מכון איין ראנד העולמי. שלום טל. שלום, שלום. אז אומנם אתה עומד בראש ארגון בינלאומי, אבל אתה ישראלי או ישראלי לשעבר, call it as you like, והרבה פעמים מורח לרגע, רואה כל פגע, והייתי שמח לבוא ולשאול אותך, דבר ראשון, מה הכי אולי כואב לך, או מה הכי מעסיק אותך בביקור הנוכחי שלך בארץ? אתה גם עושה הרבה דברים חשובים בחו"ל, אבל ככה, לבוא מתוך הפרספקטיבה הישראלית. קודם כל, אם בת בצבא שהייתה ב7 באוקטובר בצבא, ובשלב מסוים על גבול עזה, אז יש לי הרבה יותר רק הסתכלות חיצונית. שאלה מצוינת. מה שאני רואה ברמה מאוד מאוד אסטרטגית, זה מלחמת ציוויליזציות. זה מעבר לדת, וזה מעבר ליהודים וערבים, זה ציוויליזציה מערבית פוגשת ציוויליזציה פרימיטיבית מבחינתי, והקלאש האדיר שיש ביניהם קורה פה החזית. היא קרתה גם במגדלי התאומים באמריקה, והם הרגישו מה זה קורה שהציוויליזציה הפרימיטיבית הזאת מנסה, הברברים על השערים של האימפריה שלך. וישראל יותר מהכל, וזה ויכוח שיש לי עם המון אנשים בארץ, מקור כוחה, הוא זה שהבחור הזה שיושב במרפסת עם הרצל, חזה מדינה חופשית על בסיס רעיונות נאורים, שבאו מאותו מקומות שיצרו את אמריקה החופשית. בניגוד לכל האנשים האחרים שפה על המדף, פחות או יותר, כי כולם היו פה סוציאליסטים וקומוניסטים, ונכון, והוא יצר עגלה, שעליה קפצו הרבה אנשים, גם היהדות הדתית, וגם הקומוניסטים, דוד בן גוריון, והיה פה כור היתוך של המון, אבל עמוד התווך של ישראל, הוא לחי זכויות פרט, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אתה יכול להגיד ביבי נורא, ואתה יכול להגיד ראש האופוזיציה נורא, ואף אחד לא בא לאסור אותך, אף אחד לא מאיים עליך. הקניין, זכות הקניין, נכון, לוקחים לך הרבה מיסים, וזו מדינה שהייתה... לא, המצלמה לא עליי, אבל אני מחייך פה כאילו, איזה תמימות. לא, אתה לא תמים. אני לא תמים בכלל, אבל, תשמע, בגין ב-77, הוא פתח את השוק, באמת לקפיטליזם שאחר כך הסגסוג שראינו אחרי האינפלציה של שנות ה-80, בשנות ה-90, ואיך הפכנו פתאום לסטארט-אפ ניישן. האהבה של הידע, האהבה של המדע, האהבה של כל מה שבנה את התרבות הנאורה, the age of reason, כמו שקוראים לו, זה הבסיס הישראלי. ואתה חייץ בתוך סביבה שלא מקבלת את השכל, ואת היכולת הקוגניטיבית שלנו בתור משהו שמוביל את חייך. לא, אנחנו מאמינים בדברים מיסטיים, אנחנו מאמינים בדברים שאמר מוחמד, אני לא יודע, לפני כמה שנים, ואנחנו, אם הוא אמר להרוג, אז אנחנו הורגים. ונדבר אחר כך אולי על איך, אתה יודע, אני שומע פה הכרעה, על מה אתם מדברים? איך נראית ההכרעה? תן לי יום בו אתה מתאר לי מה קורה בעזה ביום שאחרי ההכרעה. איך נראית תמונת הניצחון? כן. עכשיו אתם עשו זום נורא גדול, אתה אומר רגע, אבל עשו את זה מלא פעמים. למה אתם צריכים להמציא את הגלגל? מה עשתה ארצות הברית אחרי מלחמת העולם השנייה ביפן? היא נכון, היא הכריעה את היפנים עם שתי פצצות אטום, רק כדי לבוא ולהגיד, אוקיי, הפסקנו לריב, אבל עכשיו מתחילה ההכרעה. ההכרעה מגיעה עם גנרל מקארתור, שמגיע לשם, ל6 שנים, יושב שם, קודם כל מי שהיה חלק מהממשל שלכם לא יכול בחיים לשרת יותר בתפקיד ציבורי. הנה, תוכנית הלימודים לילדים, הנה החוקה שלכם, הנה איך שאתם עושים, כולם צריכים להיות כפופים אליי, ולאט לאט אני אשחרר. אחרי כמה זמן, עשרות מיליוני יפנים הפכו ממכונות מלחמה והרג, למה שאחר כך היה פלא יפנים תעשייתי, 6 שנים. הוא עזב משם ב-51. ומה עשו בגרמניה? אותו דבר. עכשיו, זה נראה מוזר לגמרי מה שאני הולך להגיד, אבל הכרעה זה הכרעה של הרעיון, לא של הבשר של האנשים והאדם שלהם, אלא את הרעיונות שלהם. מה זה אומר להכריע רעיונות? זה אומר שקודם כל ברמה של מלחמה אתה מרסק אותי בתור האויב שלך, עד שאני על הרגליים אומר, די תפסיק, תעשה איתי מה שאתה רוצה, אבל אז מתחילה ההכרעה, שזה תגיד לי מה הרעיונות החדשים. הילד שנולד היום בעזה, והילד שנולד באשקלון, זה אותו ילד, רק שאחד גדל לתרבות אוהבת אדם ומקדשת את חירותו, והאחר למקום שמלמד אותו להיות מכונת מלחמה. אז תספח אותם,
תביא את הגנרל מקארתור שלך באיזה צורה שלא תהיה. אני אמרתי ליונתן, מי שמלווה אותי פה, יונתן דאון, מגיע לו קרדיט על הרעיון ועל העשייה ליברלית לאורך השנה. בדיוק, ומה שאמרתי לו זה, אתה יודע מי צריך לבוא אחרי הצבא? משרד החינוך. משרד החינוך צריך לתרגם לערבית את הכל, וגם יש לנו בערבית, צריך להביא הרבה מורים. הם אלה שעשו את ההכרעה, כי אתה, מה קרה בשנות ה-70? אתה אומר, אני אספר לך, אני ילד מבאר שבע משכונת ד'. מי בנה להורים שלי את הווילה? איפה הלכו ההורים שלי לקנות את הפירות והירקות הכי טובים? ואיפה הם הלכו בעזה, עזתים בנו. מה קרה בשנות ה-70 אחרי 67? התחילה הסימילציה. ומה שקרה ב-79, המהפכה האיראנית, הכניסה כוחות אחרים לגמרי, והטעות של ישראל תמיד הייתה שהיא עומדת על הגדר, ואומרת, תעשו מה שאתם רוצים. דרך אגב, גם אמריקה לא ניצחה מלחמה מאז מלחמת העולם השנייה, כי היא באה, מרסקת את עיראק, ואז אומרת, ותבחרו את מי שאתם רוצים. נו, מה יקרה? לא, אתה מספח ואתה מכיל רעיונות תרבותיים חדשים, שיגרמו לילד בעזה להיות בדיוק כמו הילד ברמלה, בדיוק כמו הילד בחיפה. זה רק לוקח טיפה זמן, וזה דורש דבר שאין לנו. שזה עמוד שדרה חזק שבא ואומר, התרבות המערבית שאני מייצג, העליונה על התרבות שלך. וזה לאף אחד אין אומץ להגיד היום. אז כל מי שאולי מכיר את ההגות של איין רן, אומר לעצמו, רגע, יש פה איזה, בצחוק אני אומר, לאומן, איזה שמרן, הנה רעיונות שעבדו, צריך ללכת להיסטוריה, לראות מה עובד, איך מכריעים מלחמה, איפה הליברליזם, יש פה אולי שמרנות, אולי לאומנות, אולי איזה משהו כזה, מה לאיין רן וזה, אבל לפני שאתה עונה, אני כן רוצה להכניס משהו מהשיחה המוקדמת שלנו, אתה אומר, צריך שילד בעזה יהיה דומה לילד ברמלה. העניין הוא שאני חושב שישראל בכזאת רמת חוסר ביטחון עצמי, שגם הילד ברמלה, גם אם בתוכנית הלימודים הרשמית של משרד החינוך, זה לא כתוב ממש הדוקטרינה של חמאס, אבל במזרח ירושלים אנחנו מממנים את הבתי ספר של אונר"א, שזה, למדנו ב7 לאוקטובר, שעובדי אונר"א השתתפו בטבח. אז זאת אומרת, הילד ברמלה, ביפו, בכל מיני מקומות כאלה, במקומות אחרים, גם שאר העיריות, אני לא מדבר פה רק על רמלה, גדלים במערכת חינוך שיש שם מורים, תומכי טרור מובהקים, אנשי חמאס, חלקם מובהקים, חלקם אנשי רע"מ, שזה כבר בית המשפט המחוזי בתל אביב, הוכיח את הקשר בין סיוע 48, שזה עמותה של רע"מ, לבין חמאס ממש, העברה של כספים לצורך טרור. אם בלוד ורמלה אנחנו לא מצליחים לחנך ולהכניע ולהביא תרבות של, אתה יודע מה, אפילו לא להביא להם יהדות, הם מוסלמים, להביא להם אסלאם של האמירויות. לא מצליחים, אנחנו לא מנסים אפילו. אין לנו מספיק ביטחון עצמי לדבר הזה. אז אם ברמלה אנחנו נכשלים, איך נצליח בעזה? אתה שם את האצבע על ההבדל בין, תראה, מה שאמרתי נשמע כמו משהו, למשל, משה פייגלין אומר, אבל איפה אני ומשה פייגלין נפרדים? ושאלתי אותו דרך את השאלה הזאת אחד על אחד. אמרתי לו, תגיד, הכל טוב ויפה, אבל מה עם הילד שנולד ברמלה עכשיו ערבי? אתה אומר לו, בגלל שאתה רוצה פה מדינה יהודית, מבחינתי גזענית, שבא ואומרת, אני היהודי טוב יותר, אני סוג א' ואתה סוג ב'. אני הילד שנולד עכשיו ערבי בזה, אני סוג ב', אומר לי, כן. אז פה אני חושב שזה הטעות של משה פייגלין. למה? לא, אולי מתכוון סוג מבחינה מטאפיזית. אני לא בזכויות אזרח. אפילו ברמה פוליטית, אתה לא משרת בצבא, אתה לא... אני חושב שהטעות של ישראל זה ההבנה שהרצל אמר, חבר'ה, אנחנו בונים מדינה של יהודים, שאני מתבולל, שלא מאמין, אני אתאיסט, ואני מייצר את הציונות. אחר כך כולם קפצו על העגלה שהוא יצר. אבל הוא רצה מדינה חופשית, הוא היה עיתונאי, הוא הבין את חופש הביטוי, הוא הבין את חופש הקניין, והוא נתן לישראל את הצביון המערבי שלה. עכשיו, הטעות הישראלית היא, שהיא חושבת שהיא מדינה יהודית, וצריכה לפי האתיקה היהודית לבוא ויודעים טוב, ערבים רע, זה בדיוק ההפך ממה שאומר החמאסניק, אבל אותו רעיון. אז אני אומר, אם משה פייגלין היה מבין שהיהדות, הכל טוב, כבודה במקומה מונח, אבל היא לא התשתית עליה נבנתה התרבות החופש הישראלית. לבוא ולהגיד מבחינתי, כמו שלימדנו ילד בעזה, בוא נלמד את המורה ברמלה. המורה ברמלה אומרת לילד הערבי שנולד כרגע, אתה שווה זכויות. אתה הולך לצבא, ואתה משרת בכל מקום, יש לך זכויות בדיוק כמו כל אחד אחר, המדינה היא מדינה של כל אזרחיה. אם אני אצטט את הרצל, הוא אמר, אנחנו נשמור על הכהנים בבתי האל,
אנחנו נשמור על החיילים במקומות שלהם. אתה יכול למצוא את... לא, הנה, זה מאוד קל למצוא. אני גם מכיר... בוא נמצא את הציטוט. אתה יכול להמשיך, התיקון פה הוא לא, הנה. תראו זה מהר, ובכן, כלום תהיה לנו לבסוף תיאוקרטיה? לא. האמונה מלכדת אותנו, המדע עושה אותנו חופשיים. על כן, לא ניתן כלל לדחפים תיאוקרטיים של אנשי הדת שלנו להרים ראש. אנו נדע להחזיקם בבתי הכנסת שלהם, כשם שנחזיק את צבא הקבע שלנו בקסטרטינים. צבא וכהונה יכובדו מאוד, כנדרש וכראוי לתפקידיהם היפים, בענייני המדינה עם כל הערכה כלפיהם, על להם להתערב, פן יבואו עליה קשיים מבית ומחוץ. מדהים. הרצל. מדהים. אז הוכחנו. הרצל, הקראתי מילה זה. למה הוא מתכוון? והוא אומר אחר כך, דרך אגב, בפסקה אחר כך הוא ממשיך ואומר, מדינה של כל אזרחיה, אם יבואו אנשים אחרים, תמשיך אחר כך. אז אתה צודק, שנייה, אתה צודק. אז אני אמשיך. איזה יופי, אני לא צריך... כל אדם, אני מקריא, צריך לשלם לי. כל אדם חופשי ובלתי מוגבל באמונתו או בכפירתו, כמו בלאומיותו. ואם יקרה שישבו בתוכנו גם בני אומה אחרת, להלן ערבים, נעניק להם הגנה, מכובדת ושוויון זכויות חוקי. למדנו את הסובלנות באירופה. אינני אומר זאת ללא כל שמץ של לעג. האנטישמיות הנוכחית, רק במקומות ספורים, ניתן לזהותה עם אי הסובלנות הדתית הישנה. בקרב עמי התרבות, זוהי על פי רוב תנועה שבה רוצים הם להתגונן מפני רוח רפאים של עברם הם. צודק או לא צודק? בוא תסביר אבל רגע, את האנטישמיות היא רק איזה משהו שקשור לנצרות של פעם. זה היה סוף הרבה לפני האנטישמיות שהרימה את ראשה בגרמניה וכל הדברים האלה, אז הוא עוד לא ראה אותה. היה להם את קרל לוגר, ראש העיר. בדיוק, הוא לא ראה את ההידרדרות האדירה שקרתה באירופה, בתרבות האירופאית ובמיוחד בגרמניה, שמה שהוא אומר הופך ללא נכון. אבל מה שהוא מתכוון זה, בוא נלמד מהעמים האלה את הסובלנות, את העובדה הזאת שאני יכול להחזיק עסק, אני יכול לראות עורך דין, אני יכול להיות עיתונאי, תשים את האנטישמיות שבא בצד, זה כיף להיות פה. אני רציתי, דרך אגב, הוא מתבולל, הוא אמר, אני מקים מדינה כי לא רוצים אותי פה. אז חושב שהוא צודק או לא צודק בלי קשר. חוזה המדינה בא ואומר, אני רוצה להקים מדינה של כל אזרחיה. נכון, מה שמאחד אותנו זה היהדות. אבל אל תיקחו את היהדות, תשמרו את הכהנים שלכם בבתי האל, ותנו לילד הערבי ברמלה את הזכויות הפרט השוות לכל אחד אחר. וזה מה שאנחנו לא עושים. היום יש זכויות פרט שוות, אין חובות שוות. זאת אומרת, אני לא רוצה שהוא יתגייס. אתה חושב שאני ילד ערבי, אני מרגיש כמו הילד היהודי שלומד ליד. יש הרבה זכויות. בתחום התחושות והרגשות, אני לא מתווכח. למה, מאיפה זה בא? מה, מאיפה בא שהוא מרגיש שונה? למה ילד ברמלה מרגיש שהוא לא... למה יש לו את הנטייה, אתה יודע, אתה פותח דלת לכל הכוחות הרעים להיכנס. לבוא ולהגיד, אתה רואה, הם מקפחים אותך, אתה רואה, הם לא באמת חרבה חופשית. בוא, תלך איתי לחמאס, אנחנו נהרוג אותם, ושוב, אנחנו מצטטים מהאמנה של החמאס, כל סלע וכל עץ, בוא נהרוג אותם. יצביעו ליהודים ביום הדין האחרון, כן. תמיר, אני מצביע על הנקודה שאת זה לא אוהבים לשמוע, שגם את ישראל צריך לחנך מחדש. שגם את הישראלים צריך לחנך. הילד הערבי, אם הוא לא יהיה שווה זכויות, אתה באמת לא יכול לקרוא לעצמך מדינה חופשית, ולכן אין לך זכות ללמד את הילד בעזה. קבל את הצו שהרצל ציווה, שזה אנחנו מדינה חופשית, יהודית, במובן הלאומי, לא דתי. ולכן, איפה שמשה פייגלין, שאני מאוד מעריך אותו, ומצטער על מות נכדו, שהוא מגיע למסקנות הנכונות, אבל לא בגלל הסיבות הנכונות. ואם הוא היה מבין שצריך לשים את הדת בצד, ולפתוח מקום לתרבות המערבית, מה לעשות, חילונית, שמסבירה למה האדם צריך חופש, שבנתה את אמריקה, אני יודע שזה לא הרבה אנשים אוהבים לשמוע את זה, אבל זה הכוח הישראלי, זה הכוח, בגלל זה יש לך סטארט-אפים, בגלל זה יש לך הסטארט-אפ ניישן, בגלל שכולנו מדענים, אנחנו אוהבים את הידע, יש לנו מכון ויצמן שמקדש את הידע, ולא מקדש רק את האמונה היהודית, נכון? אנחנו לא לומדים יהדות במכון ויצמן. אז אם אתה רוצה לייצר טילים וחץ וכיפת ברזל, זה התרבות המערבית שאני מדבר עליה, ואת זה אנחנו צריכים להבין בפנים, ואז להכיל את זה על אויבינו. ואני אומר פה, שוב, מבחינתי הכרעה אומרת, תכבוש את עזה, תכבוש את השטחים, תכבוש את חצי לבנון אם צריך, ותכיל שם שלטון ישראלי מלא, כאשר בהתחלה אין להם שום זכויות, ולאט לאט כמו שנתנו ליפנים עוד ועוד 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 ועוד, עד שאתה יודע שזה יהיה כמו עיר
בחיפה או בקריית שמונה, תהיה עיר בלבנון ישראלית, שאני לא יודע איך אתה תקרא לה, ותהיה ראש עיר עזה, יהיה מישהו שאתה סומך עליו לנהל את זה בתרבות חופשית. זהו, אז מכיוון ובציטוטים אני לא שולט אם אני לא מכיר אותו מספר, אז אני מחפש פה איזשהו ציטוט מאוד יפה של ג'ון אדמסון, נשיא השני של ארצות הברית, שאמר על ארצות הברית ועל החוקה, הרי דיברת על המייסדים ועל זה, אז הוא אומר בעצם, אני אנסה לחפש את הציטוט עוד מעט, אבל הוא אומר, אם לא היה לנו את המוסר הנוצרי, המסד התרבותי דתי, שאנשים מאמינים בו, שאנשים כפופים אליו, שאנשים מרגישים שיש מצלמה שמצלמת אותם כל הזמן, ועין רואה ואוזן שומעת, אז החוקה שלנו גם לא תוכל לעמוד בפני היצרים של בני האדם. והוא אמר את זה בצורה יפה יותר. אז בעצם השאלה אליך, אני בטוח שהבנת, אבל למי שלא מורכז וכרגע רץ לשוטף כלים, היא, אתה בא ואומר, בוא נכניס פה את התרבות המערבית, ללא הדת, באופן חילוני לחלוטין, בוא נוותר על הדת. פה נכנסת רנד. רנד היא פילוסופית של המאה ה-20 שבאה אחרי המהפכה התעשייתית. היא טוענת שההתרסקות המוסרית של אמריקה באה בגלל בדיוק מה שאמרת. כשאומרים לך inalienable rights, God given, הם עדיין לא מבינים, הם היו הכי חילוניים שאפשר היה להיות חילוני אז, וזה אומר עדיין להיות דתי. הבסיס הנוצרי של ארצות הברית מרסק אותה היום, זה היה החרך שדרכיו נכנסו כל האנשים הרעים, שהופכים את ארצות הברית היום למשהו שנראה כמו אירופה, מאשר אור העמים למה זה חופש. זה בדיוק, נתת יופי של כיוון, כי שם באה רנד וסוגרת את החרך הזה. היא שמה עליו, סוגרת אותו הרמטית. היא אומרת, האבות המייסדים לא זיהו שהזכויות הפרט שלא ניתן לקחת אותם, לא באות מאלוהים, היא באות, והיא כתבה פילוסופיה שלמה סביבה, היא באות מטבעו של האדם. כדי שתוכל לחשוב ולעשות מתמטיקה, אתה חייב להיות חופשי מדבר אחד שיכול להפריע לתהליך הזה, שזה כוח. ולכן צריך ליצור דבר שלא קיים במציאות, דרך אגב, אי אפשר להיות, אתה רואה זכויות פה? אני לא רואה. אין פה זכות שאני יכול לתפוס אותה. זה הישג פילוסופי, פוליטי, שבא ואומר, אנחנו מבינים את טבעו של האדם, ולכן הסביבה שאנחנו רוצים ליצור לו, היא סביבה שנותנת לו זכויות, שהוא בא ואומר, אני לא יכול לפגוע בך, אתה יכול לפגוע בי. שזה אומר, אני יכול לתפקד או לבטא את אנושיותי בחופש, וגם ביצירה. אם אני יצרתי את הכוס הזאת, אז היא שלי. אתה לא יכול לבוא ולקחת אותה, כי היא פרי החופש שנתת לי לייצר. ולכן כשאמרו, דרך מה קרה במאה ה-19, עזבו אנשים לנפשם, ועברו מבתי קש לגורדי שחקים ב-70 שנה. המציאו את החשמל, את הברזל, את הבטון, את התעופה, כל מה שאתה רוצה הומצא, את האוטו. וזה היה מה שנקרא, היא קוראת laissez-faire capitalism. עזבו אותנו לנפשנו, לא בגלל שמילטון פרידמן אמר את זה, או שאלוהים אמר את זה, אלא בגלל שטבעך ההכרה האנושית, כדי לעשות את מה שהיא עושה, דורשת הכל חוץ coercion, כפייה ודיכוי. אז אני כן רוצה להקריא את הציטוט של אדמס, כי הוא באמת חזק, ועדיין לא ענית לי עליו, לפרוטוקול אני אגיד. לא, אבל אני קודם כל אקריא. לא קיימת ממשלה, גם תהיה חמושה ועוצמתית, מסוגלת להתמודד עם תשוקות אנושיות, ללא מוסר ודת שירסנו אותן, תאוות ממון, שאפתנות, נקמנות, והפקרות מוסרית, הוא מתכוון מינית, שאומר מוסרית, יקראו גם את חבליה החזקים ביותר של החוקה שלנו, כלוויתן הקורא הרשת. החוקה שלנו נוצרה אך ורק לעם מוסרי ודתי. מדהים. אני יכול לתת לך הוכחה חיה? אתה לא מסכים. אני אתן לך הוכחה חיה סביב מי שעומד מולך כרגע. אני אדם לא מאמין. אני האדם הכי מוסרי שתפגש אי פעם. אני לא שובר שוב עיקרון מוסרי. אני לא גונב, אני לא מרמה, אני לא, מה עוד? אני לא הולך אחרי מין, אתה יודע, שהוא מזדמן או כל מיני דברים כאלה. למה? לא בגלל שאלוהים אמר, שזה היה ההנחת יסוד, נגיד המטאפיזית של אדמס. אני חושב כסוציולוג אדמס אמר את זה. כסוציולוג, אפשר להגיד ככה, אבל מה שרנד החליפה, זה מה שהיא קוראת רציונל, או היגיון. היא טוענת שאם תחשוב בצורה הגיונית על מה מקדם את חייך כאדם לאורך חיי אדם, אוקיי?
אז אתה תגיע למסקנה של לשקר. אני תמיד כשאני פוגש תלמידים בבתי ספר תיכון, אני מתחיל עם שאלה. אתה יושב במסעדה, יושב איתך מישהו ואומר שבמסעדה שלו יש $1,000,000. והוא מדבר עם החבר שלו והכל טוב ויפה, והוא קם והולך לכמה דקות. עכשיו אתה יודע שאין מצלמות, אין אף אחד, המסעדה ריקה. אתה יכול לקחת את המזוודה וללכת, $1,000,000 שלך, לוקח או לא לוקח? ואז חצי, כן, בטח שאני אקח, אני אקנה עוד... ואז אנחנו עושים תרגיל של מה יקרה לכסף ומה תעשה איתו. ואחרי זמן ארוך אנחנו מבינים שאתה מרסק את הביטחון העצמי שלך, אתה תמיד תקרא לך גנב. אם אתה חושב שיש ישות ששופטת אותך לטוב ולרע 24 שעות ביממה, זה לא אלוהים, זה התת מודע שלך שמסתכל כל הזמן. ולכן הדבר האמיתי שמכוון את חייך ואומר לאדם, אתה טועה, אדוני, בגלל שאפשר בלי הנצרות, אוקיי? ובלי נניח 10 הדיברות מבחינתי, להיות אדם מאוד ערכי, כי אני מפעיל את השיקול דעת שלי למה מקדם את חיי, ואני לא צריך 10 דיברות שחלקן נכונות, וחלקן ממש לא רלוונטיות היום, ואני לא צריך את הדיקטטורה הזאת שמישהו יבוא, אני יכול להסיק אותם. אני בונה היום מכשירים שאתה לא יכול לדמיין כמה הם מורכבים, אני יכול גם להסיק, וזה נקרא בפילוסופיה, the is-ought gap, הקיים והנדרש, הראוי והמצוי. אתה יכול להסיק את הרצוי מהמצוי. אז איין רנד פתרה את השאלה הזאת. אנשים לא מאמינים שאני אומר את זה, אבל כן, כל הבעיות של אפלטון, וגם מה שאריסטו לא הבין, וגם כל שיירת הפילוסופים מפה ועד הודעה חדשה, היא סגרה את זה. היא אמרה, בטח שאני יכולה. הסתכל על טבעו של אדם, כאשר הסטנדרט, לפיו אני קובעת טוב ורע, הם חייב, כמובן, הרע האולטימטיבי זה למות, וכל מה שמרחיק אותך קודם כל מוות, כמובן אתה צריך לאכול ולזה, אבל ברמות הכי גבוהות זה גם ביטוי עצמי. אתה סיפרת לי איך הפכת להיות מורה ולא עורך דין. זה כבר ברמות המאוד גבוהות של הביטוי העצמי, הקונספטואלי של מי אני ומה אני רוצה ליצור, ומהי משמעות על שם הפודקאסט שלך. והיא אומרת, כל זה אפשר להסיק גם בכוח הרציונל. נכון, היהדות והרבה דתות אחרות הן פילוסופיות שלמות, אבל כמו שאנחנו מצפים שהאייפון ישתפר כל הזמן, משום מה בפילוסופיה, בוא נרוץ על אופרייטינג סיסטם מלפני 2000, 3500. עוד ציטוט של אדמס. הוא אומר, הוא כותב מכתב לג'פרסון, ואומר, ידידי היקר, לצערי, בתחום האתיקה אין תגליות חדשות. אז סליחה, אדמונד ברק אומר את זה. אוקיי. אדמונד ברק אומר את זה ג'פרסון, דרך אגב, אם תקרא את הספרים את המכתבים שלו, רק לקרוא, אתה יודע, מכתב אחד, איך הוא כותב לבן דוד לאחיין שלו, sit reason well in her seat. זאת אומרת, הוא אומר, and bring everything to her tribune. עם כל הכבוד למי שחושב שג'פרסון היה נוצרי אדוק, הוא קודם כל אמר, האלה האמיתית היא הרציונל. היא תביא כל דבר לשיפוט שלה, וכל דבר ש-make sense, תעביר אותו. כל דבר שלא, גם אם מישהו אמר, וזה כתוב באיזה scripture, באיזה, אתה יודע, תנ"ך של מישהו, עדיין, ואיין רנד יושבת על הבסיס הזה ואומרת, חבר'ה, תהיו רציניים, תפעילו את הפקולטה היחידה שיש לכם, שזה היכולת לראות את העולם בחושיכם, להעביר אותם למה שנקרא percepts, תפיסות, דרך הכוח האנושי. כשאתה רואה כמה בקבוקים צבעים וצורות שונות, אתה עדיין רואה את הבקבוק, כי היכולת האנושית היא לראות את האחד ברבים, את מה מקשר, וזה היכולת התפיסתית, ועל זה אתה בונה את היכולת הקוגניטיבית, הרציונלית, שאומרת 1 ועוד 1 זה 2. מה שאימנואל קאנט עושה, ואת זה אנשים לא מבינים למה אני מדבר על אימנואל, מה שמרסק היום את אמריקה זה אימנואל קאנט, כי הוא אומר 1 ועוד ביום שני יכול להיות 2, ביום שלישי יכול להיות זה, לכן אתה יכול להיות אישה, אתה יכול להיות כיסא, אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. לפני שנגיע לקאנט, ואנחנו נקדיש לו אנחנו נקדיש לו את הזמן הנכון. דרך אגב, אני תוך כדי אתן להמלצות קריאה, וגם אתן גם איזה מחמאה בוא נגיד, איין רנד לא צריכה ממני מחמאות, היא הבינה את זה הרבה לפניי. אז יש ספר של סטיבן היקס, לחשוף את הפוסט-מודרניזם, שבו הוא מציג מהי הפילוסופיה של קאנט, ומראה מדוע סטיבן היקס הוא הפוסט-מודרניזם בא מהפילוסופיה שלנו. אבל אני כן אגיד משהו על המזוודה עם $1,000,000. נכתב על זה אחד הרומנים הכי גדולים אי פעם, חטא ועונשו. חטא ועונשו מספר, אני עושה ספוילר, מי שרוצה שיריץ 20 שניות קדימה. איזשהו מישהו, סטודנט, שככה לא הולך לו בחיים יותר מדי, הוא אומר, האם אני יכול, האם זה מוסרי,
לגנוב, לרצוח איזה אישה זקנה שאף אחד לא אכפת לו ממנה, על מנת לעשות משהו טוב עם הכסף שלה, כי אותה אחת היא מלווה בריבית, ואני יכול לבוא ובעצם להשתמש בכסף במטרות טובות. מה שקורה, זה הספוילר, מה שקורה בסופו של דבר, הוא רוצח אותה, אבל לא מצליח למצוא משמעות בכסף, כאילו הוא אומר, רגע, איזה מטרה טובה אפשר להשתמש בכסף, שעכשיו הושג ברצח, הושג בדם, והוא משתגע, וחצי מהספר זה בעצם שיחות שלו עם עצמו, זה בעצם ספר שאיין רנד, אני חושב, למדה ממנו המון, במובן הזה של דוסטויבסקי הוא פילוסוף ענק, שהעביר את הפילוסופיה שלו באמצעות רומנים. ואיין רנד, אני יודע. אז המלצות קריאה. לא, אז אני אומר, איין רנד הבינה שאם היא רוצה באמת שיהיו לה הרבה תלמידים בתחום הפילוסופיה, דבר שאני צריכה להתחיל מהרגש, לא מה-talking faces. שוב, מה שאני עושה הוא פורמט נחות. כי בעצם אנחנו עושים talking faces, מדברים על רעיונות. לא, תשמע, דרך אגב, הסלונים של מה שהיה במאה ה-17, כן, אבל אנשים מבינים הכי טוב מסיפור. זה היום הסלון שלנו. פעם היו נפגשים בבית קפה, מעשנים משהו. היום, אני חושב שמה שאתה עושה, זה קדוש, במובן הזה שאתה מאפשר לנו להגיע לשיח שמגיע לאנשים. שלא חושבים על הרעיונות האלה ברמה הזאת ביום יום. כן, אבל סרטים שהם full feature film, מסכים איתך, זה לא אומנות. הם חודרים לנפש בצורה, בין השורות עליון על השורות. אני יכול לחשוף לך מה חלומי האולטימטיבי, זה לכתוב, אני כתבתי ספר קטן שנקרא סופי, שזה בעצם היה לכתוב את מה שאיין רנד עשתה בקיימאיין המתגבר, עם הארכיטקט האוורד רוג, שמבחינתי היה אידיאל מוסרי, להציג ילדה בשם סופי, בת 13 לילדים שלי, כדי שיהיה להם אידיאל מוסרי. אני תחת הספר הזה, יש לי פה עותק. אז הפרוזה היא באיזשהו מקום עוברת יותר טוב. זה מגש. זה מגש. מדהימה. דרך כלל, מי היה אולי הראשון שהבין את זה? כנראה, לא. אבל הגדול מביניהם, אפלטון. באפלטון, במקום לספר לך על האמת היא כך וכך, הוא תיאר סתם שיחה בין חברים, דיאלוגים. סביב המיטה של אפלטון, המיטה של סוקרטס, וסביב איזשהו סיפור שקרה, ואיזה משתה, ואתה פתאום לומד את הפילוסופיה דרך סיפורים. דיאלוגים, כן, כן. וזה שרד את מבחן הזמן של ההיסטוריה. אבל בוא נחזור לקאנט. כי קאנט כתב בצורה הכי מזעזעת והכי גרועה, זאת אומרת, כפרוזה או ככתיבה פילוסופית, זה פשוט כמעט... אי אפשר לקרוא אותו. אי אפשר לקרוא אותו. אתה ניסית לקרוא את ה-Critique of Pure Reason? זה נורא, זה אחלה חומר שני. אז בוא נדבר שנייה על כמה זה חשוב. אני רוצה להסביר לאנשים. דבר ראשון, מי זה קאנט? מה הוא אמר, ואז רגע את הנזק שלו. הפילוסוף גרמני שראה, זה מצחיק אותי שקוראים לו פילוסוף של תקופת הנאורות, כי הוא ישב בתקופת הנאורות, הוא היה אנטי-נאורי הכי שיש בעולם. אז מה קורה מבחינה היסטורית? בוא ניתן את המטה-היסטוריה פה. תומאס אקוויינס מביא בחזרה את אריסטו ואומר, חבר'ה, לא צריך מיסטיקה ו-revelations, אנחנו יכולים להבין את העולם בכוח. והוא מנסה לחבר ולעשות שילוב בין אמונה לבין ידע רציונלי, לוגי. ואז הוא פשוט, הוא לא ידע שהוא עשה את זה, אבל הוא פיצץ את העולם, נתן לו לעולם לגיטימציה לחזור לידע. ואז מה שקורה, יש את הרנסנס, ומשם תקופת מה שאנחנו קוראים ה-enlightenment, הנאורות, והמהפכה המדעית של ניוטון קורית, וגלילאו, וכל מה שאתה רוצה, וגם באומנות, כי יש לנו את האומנות הכי מדהימה בעולם אז. יוצאים מימי הביניים כאילו לא היו ימי ביניים. זה היה שינוי שעברנו מאפלטון בחזרה לאריסטו. אוקיי? מה קרה? יש גם סגסוג פוליטי, פתאום לוקחים את הידע ואומרים, רגע, איך ניצור חברה? מהי ארצות הברית? היא המדינה היחידה שנוצרה על בסיס רעיון פילוסופי, שהוא ביטוי של תקופת הנאורות, כי כדי לעשות ניוטון, אני צריך חופש. אז יש לך, אתה יודע, ג'ון לוק, שגם רדפו אחריו. בסופו של דבר, מה שקורה זה שהידע והמדע עולים, והאמונה, יותר ויותר אנשים באים ואומרים, פחות ופחות חשוב. או הדוגמה של הנצרות, כי במיוחד הנצרות. עבור היהדות אין דוגמות, זאת אומרת שמגבילות את המדע. אפשר לדבר שעות שלמות על למה היהדות מבחינתי, אני רק הרבה יותר טובה מהנצרות. אני מפחד מהמגיבים, הם יגידו לי למה לא אמרת לו שביהדות אין, אז הנה אמרתי. יש הרבה ביהדות, ואני לא לוקח שום דבר, תשמע, זה פילוסופיה שלמה שהחזיקה עם ברמה הרבה יותר גבוהה מעמים אחרים, לא סתם קוראים לנו עם הספר. אבל אני רוצה להגיד את האמת כמו שהיא. מה שקאנט ניסה לעשות זה להציל את האמונה מהמדע. והוא בא ואומר, איך אני יכול לרסק את המדע? איך אני יכול להסיק איזו מסקנה שבאמת תרסק אותו? משהו עשה דבר גדול. רגע, אבל מה המניע שלו? המניע שלו זה להציל את הנצרות ואת הדוגמה. הוא רצה שיגידו לאנשים איך לחיות, ואנשים התחילו להיות יותר מדי חופשיים פה. ניתן רגע איזו דוגמה, למה בכלל המדע מאיים על האמונה? אז נכון, יש 6 ימי בריאה וזה, אבל לא, בנצרות יש
הרבה מאוד דוגמות והרבה מאוד אמיתות מדעיות שנקבעו על ידי הנצרות. זאת אומרת, הם אומרים, כדור הארץ הוא מרכז היקום. אבל רגע, גלילאו גילה אחרת. מה עשו לו? שמו אותו במעצר בית. לא, אבל לאט לאט, יותר ויותר אנשים אמרו, רגע, אנחנו יודעים שהתיאוריה הזאת של קופרניקוס, של גלילאו, היא יותר מסתדרת מאשר כל ההסברים החילופיים שלכם. יש פשוט הסבר יותר פשוט, הסבר יותר נכון. האמת היא אמת. יש לה אמת. ואז כאן אתה אומר, רגע, אם יש חלקים מרכזיים בנצרות, דוגמות מרכזיות, לא שקשורות לישו, שקשורות להשתלטות של הכנסייה הקתולית על עולם המדע, אז אני רוצה להציל את כל העולם הקתולי. אי אפשר להגיד, הכנסייה הקתולית טעתה רק במדע. צריך לרסק את זה. צריך לרסק את ההרכבים, אתה יודע. בדיוק. אז מה הוא עשה? אז הוא נוצרי מאמין, ויש לו אינטרס לרסק את המדע. אז מה הוא עושה? איך הוא עושה את זה בדיוק? הוא מרסק את הסיבה של למה צריך מדע. הוא בא ואומר, חבר'ה, המציאות לא באמת קיימת. הכל זה קונסטרקט שנבנה אצלך בראש. זאת אומרת, תשמע, תמיר, אתה לא פה. יש אטומים שפוגעים לי בעיניים, אני חושב שיש פה תמיר. יונתן שיושב פה, שמסתכל, אולי אין לו תמיר. עכשיו, אם אתה רוצה להסביר מה קרה בקמפוסים אחרי אוקטובר 7, כשמישהו אומר, א' זה לא א' וב' זה לא ב'. לא היה רצח, לא היה רצח, הוא מגדיר, אני חושב שיש ג'נוסייד, רצח עם, כל אחד יכול להגדיר. תשמע, אתה בא היום לפקולטה בפילוסופיה, בהרווארד ובייל וכל מקומות האלה, אתה שומע, פרופסור אומר, א' וב', שני דברים סותרים, שניהם צודקים. איך אתה... את זה בפקולטה למדעים שאני למדתי בה, היית חוטף שתי סתירות, וזורקים אותך מהקורס לא משנה, כימיה, פיזיקה. בצדק. נכון. אז רנד, אם אתה רוצה להבין את איין רנד במילה אחת, היא באה ואומרת אובייקטיביות, חבר'ה. למה היא קראה לפילוסופיה של האובייקטיביזם? אובייקטיביות. היא באה ואומרת, הקשר היחיד בין ההכרה האנושית לבין המציאות שהיא אובייקטיבית לחלוטין, זה שיטה אחת שקוראים לה אובייקטיביות. מה זאת אומרת? אתה צריך לזהות את המציאות כמו שהיא, ולהיות תמיד נאמן לאובייקטיבית. זו שיטה של חשיבה, זו שיטה של הסקת מסקנות, ולכן בכוח האובייקטיביות, שזה הבסיס המדעי של השיטה המדעית, אתה גם יכול להסיק דברים כלפי פנימה. דרך אגב, פילוסופיה הרבה יותר קשה מפיזיקה, בגלל שפיזיקה זה למידה של החומר. אתה יכול לראות את החומר, הוא צפוי, הוא מחוץ אליך, זה טוב. פילוסופיה היא כל כך קשה, וכוח המשמעותית, שמה, אתה איש חובש כיפה, אני יודע מה אומרת היהדות מבחינתך. זה מדע הפנים. קוראים לזה מדעי הרוח, אבל זה לא מדע היום, ריסקו את המדע. הסיבה שלא הלכתי להיות במדעי הרוח, והלכתי למדעי החומר, בגלל ששוב, שום דבר לא עשה שכל במדעי הרוח. מה שאיין רנד עושה, היא מחזירה את המדע למדעי הרוח, ויוצרת שיטה שלמה שמבחינתי זה כמו ללמוד פיזיקה. 1 ועוד 1 זה 2, זה נכון שאתה ואני, יש לנו העדפות שונות ומשונות. אתה אוהב להיות מורה, אני אוהב להיות, לא יודע מה, אני אוהב נהיגת מרוצים, אתה אוהב, אני לא יודע מה אתה אוהב לעשות בתחביבים, אבל זה העדפות שהופכות אותך לאדם שאתה. אבל ברמה אוניברסלית, לך ולי יש בדיוק את אותם יכולות או פקולטות שהופכות אותנו לאדם האנושי. רגע, ננסה לתרגם את השפה הרבה יותר פשוטה, אתה אומר, שנינו אמורים להגיע לאותה תוצאה ברמה של אתיקה. נכון. כלל האנושות. בגלל זה קוראת לזה אתיקה אובייקטיבית. אני אומר לך משהו נורא קשה. לא, תראה, זה מיתוג מאוד טוב, אבל, כלומר, דבר ראשון צריך לשאול, רגע, אז איך אנשים שונים מגיעים לתוצאות שונות? ואיך אנשים רציונליים, עם IQ מעל 140 נגיד, מגיעים לתוצאות שונות? איך זה מוזר? בוא נחשוב על מה שאתה אומר במציאות. זה כמו שאני אבוא למורה שלי לפיזיקה ולהגיד, שמע, לא מסכים עם איינשטיין, אחי. המצאתי משוואה חדשה. איך כולם הגיעו בדיוק לזה? איינשטיין הוא היחידי בעולם, 99.9999% מהפיזיקאים טעו, ואיינשטיין צודק? כן. כי הוא זיהה את המציאות יותר לעומק מאשר כל מי שבא לפניו. רנד צודקת וכולם טועים, כי היא האיינשטיין של הפיזיקה. תקשיב טוב, אני יודע מה אני אומר. של הפיזיקה? לא. של הפילוסופיה. של הפילוסופיה. סליחה. של הפילוסופיה. נכון, הרבה יותר מורכב. יש לנו על כל 10,000 פיזיקאים מדהימים, יש לנו פילוסוף אחד טוב. למה? כי זה באמת מדע הפנים. אתה יודע מה הכלים שיש לפילוסוף? רק דבר אחד, אינטרוספקציה. הוא יכול להסתכל החוצה, אקסטרוספקציה, ואז להבין, רגע, מה קורה כאן? מה הטבעו של האדם? שוב, אפשר לדבר שעות על זה, אבל... בוא ננסה אולי לבחון איזו סוגיה קונקרטית, או משהו כזה, ואז משם להגיע, כי בסוף פילוסופיה מתחילה מרבדים מאוד מאוד יסודיים. בעצם אחת הביקורות שאמרת בשיחה המקדימה זה
הרבה מאוד פילוסופים עסקו בכל מיני רבדים מאוד מאוד, נקרא לזה, שנובעים אחרי כל כך הרבה הנחות יסוד, ורק מעט מאוד פילוסופים, לשיטתך 4, עסקו מהמטאפיזיקה, כאילו, מהיש, מהאונתולוגי, לאפיסטמולוגי, זאת אומרת, מה אנחנו תופסים שיש, לאתיקה, לפוליטיקה, גם האסתטיקה. ולאסתטיקה. זהו, אז כאילו, נגיד, באמת, אפלטון הוא אחד מאלה, גם לשיטתך, כמובן גם לשיטתי, שעשה גם במהו היפה, מהי אהבה, הפוליטיה, זה פוליטיקה, גם אתיקה אישית, ולא רק אתיקה פוליטית, איך מנהלים את המדינה, מהו הדבר הכי חשוב? גם מה יש, וגם הבעיה של יש מה יש, ויש איך אני תופס את היש. נכון. בוא תבחר אולי סוגיה, שתוכל אולי דרכה לבוא ולהגיד, יש פה איזה משהו שכדאי להכיר, כדאי ללמוד. מבחינת איין ראנד? מבחינת איין ראנד? כן, אני אקח את המילה... ואולי נשווה את זה לקאנט, ואז יהיה פה הגדה מעניין. אני חושב שדבר הכי חשוב שאיין ראנד לימדה אותי, זה איך לפרק, מה שקוראת עסקת חבילה, באיך שאני יכול להשפיע על הדרך שבה אתה חושב, בלי שאתה יודע שאני משפיע על הדרך שאתה חושב. קסם. אני נותן לך מילה, שזה כוח המחשבה שלך, זה הכלי המחשבה היחידי. תנסה פעם לחשוב בלי מילים, אתה לא יכול. ולכן, כשאני נותן לך מילה, אני נותן לך כלי. עכשיו היא אומרת, תסתכל על הכלי שאתה משתמש בו. למשל, המילה selfish באנגלית, או המילה אנוכי בעברית. יש בה בעיה אדירה. למה? כי היא מכילה 2 גרעינים, לא אחד. לכל קונספט צריך להיות גרעין אחד שמתאר את המציאות כמו שהיא. אבל לאנוכי יש 2. 1, אני דואג לעצמי, אחלה, צריך לשחק את השיניים היום בבוקר, אנוכי מאוד. אבל ביחד עם זה, חוסר עניין ואכפתיות לאחר. עכשיו תחשוב על זה, יש פה 2 דברים. כלומר, זה המטען התרבותי של המילה אנוכי. בדיוק. עכשיו לקחו את 2 הדברים ושמו את זה במילה אחת בכוונה. למה? כי כל פעם שאתה דואג לעצמך, אתה צריך להרגיש אשם. כי אין הפרדה בין דאגה לעצמי, לאי דאגה אליך. עכשיו תחשוב, היא אומרת, לא. אם אתה רציונלי, אתה שובר את זה ל2. בגלל זה כל הספר שלה על אתיקה נקרא The Virtue of Selfishness, מעלת האנוכיות. למה? כי היא רוצה להגדיר מחדש את המילה בצורה רציונלית. היא אומרת, תסתכל, אני באתי לכאן להתראיין אצלך. בשביל מי? בשבילי. כן, נכון. אתה, בשבילך. יש פה ווין-ווין. אני גם דואג לעצמי דרך דאגה לאחר. אני מייצר מוצרים בשביל, באמת אני אופה לחם לא בשביל ילדיי, אבל אני יוצר לך ערך. לכן היא אומרת, כל השיטה המוסרית, הנוצרית, מה שקוראת, האלטרואיסטית, שאומרת, הטוב נמצא מחוץ אליי, היא העוול הגדול, הרשע הגדול. והכל נמצא במילה אחת, אנוכי. ולכן תפרק אותה. כן. זאת אומרת, כאילו, נגיד, אם אני מסתכל על זה מנקודת מבט של קאנט, שהוא היה נוצרי, מאמין, אפילו נוצרי טוב, ממש כל חייו הוקדשו לנצרות, אז הוא בא ואומר לאופה מהסיפורים של אדם סמית, הוא אומר לו, אם אתה אופה על מנת לעשות טוב לאחר, נהדר. אם אתה אופה על מנת לדאוג לעצמך, אתה סלפיש, אתה תלך לגיהנום. אם אתה אופה על מנת להתעשר, אוי ואבוי. אם אתה על מנת שיהיה לך כסף כדי לתרום לכנסייה, סבבה. ואיין ראנד אומרת, אולי מה שקצת גם מגיע מאדם סמית, בסוף שוב, אתה סולח לי, היא גמד על כתפי ענקים. יכול להיות שהיא ענקית. לגמרי. אבל היא לא, בוא נגיד, היא לא יצאה את הכל מכלום. מתעלמת מסמית וברק ודטוקוויל. היא קראה את כולם ובנתה על כולם. אבל היא ראתה. אבל אמרת שאתה סולח לי. כמו שאיינשטיין, אתה יודע, על ניוטון. אז בעצם היא אומרת לאופה מאדם סמית, היא אומרת לו, אוקיי, תקשיב, אני יודעת שבסוף אתה חושב על הכסף שייכנס לך מהעסקה הבאה של המאפה, אבל אתה חייב לעשות מאפה טוב, כדי שלאנשים יהיה שווה לקנות אותו, ולא ללכת לחבר שלך, ואז בעצם, על מה אתה חושב כל היום? אתה חושב איך אתה עושה מאפה עוד יותר טוב, כדי שאנשים יבואו אליך, ורגע, אז בעצם נראה שאתה דואג לאנשים אחרים, כי אתה עושה מאפה יותר טוב, תכלס בשביל לקבל כסף, אבל איך תקבל כסף בעולם חופשי? אם אתה תעשה את המאפה, כן, אבל מאפה זה יותר מעורר תאבון. וזה ריח גם. כן, אנשים עכשיו רצים, שותפים כלים, רוצים לאכול. אז אם תעשה מאפה יותר טוב, אתה בעצם כל הזמן חושב על האחר, ואתה חושב על האחר כי אתה חושב על עצמך, ויש פה לא ניגוד, אלא השלמה. השלמה של אחד של השני, והכל, מתחת להכל זה רציונל. עכשיו היא אומרת, למה סוציאליזם לא עובד? למה קומוניזם לא עובד? למה הקיבוץ שאני עברתי אליו בגיל 9, ריסק את נפשי ואת נפשם של מאות אנשים? זה בגלל שאתה
אומר להם, הטוב לא נמצא אצלך, זה אנטי אנושי. אתה גורם לאדם להילחם בעצמו. אתה אומר לו, אני צריך לאכול, אני צריך לדאוג לעצמי, צריך לדאוג לידיי, לעשות כמה שיותר רווח, אבל אתה אומר לי שזה לא טוב. זה רע. אז מה עושים הנוצרים? כמה שיותר רווח משני עד שבת, ובראשון, סליחה, ונותנים המון כסף לכנסייה. יש פה אינטרס שעוול מטורף, שגרם למוות של מאות מיליוני אנשים לאור בהיסטוריה, שעד סודות הקטל של קמבודיה, שאנשים לא מבינים מה אלטרואיזם עומד מאחורי קמבודיה, שהם לקחו את הקומוניזם עד הסוף. מרקס הרשע נתן קוד מוסרי, כלכלי, ואז אמר, תעשו מה שאתם רוצים. מה שהם עשו, זה הרגו מיליוני אנשים, כי זה מה שזה אומר. אם אתה חזק מדי, נהרוג אותך. אם אתה חכם מדי, נהרוג אותך, כי זה לא שוויוני. כי אתה לא עומד במה שטוב לאחר. מה זה אומר לטוב? הרי מישהו צריך להחליט בסופו של דבר מה זה טוב של הכלל. אז נשים איזה אחד סטלין למעלה, והוא יחליט מה זה טובת פרח העמים. שמש העמים, סליחה, לא פרח, נתתי לו. שמש העמים. אל תדאג, אני בטוח שגם תיארו אותו כפרח בפרבדה. בדיוק. אבל בסופו של דבר זה, אז איין רנד אומרת, אם אתה רוצה להבין קפיטליזם ולמה שוק חופשי הוא טוב, זה לא בגלל שיש יד נעלמה עם כל הכבוד, זה בגלל, זה לא רק, אלא שבאמת, אם אתה שם לב, אם אתה אומר, חבר'ה, תהיו אנוכיים, אבל רציונלית, זה פותר את כל הבעיות בעולם. כל הבעיות המוסריות, הקונפליקטים, המוסריים, אם אתה יורד לעומק מה זה אומר, המילה הזאת היחידה פותרת את כל הקונפליקטים, מיישרת את הכל כמו נוסחה שעכשיו המצאתי, שמסבירה את כל מה שקורה. אז אם אני מבין נכון, היא אומרת שזה לא סתם יעיל, זה שהדאגה העצמית שלי גם מובילה, כמו אדם סמית, אומרת, וואלה, זה יופי, זה גם מוביל לרווחה חברתית, לפריון יותר גבוה, להתמחות, לכל מה שאנחנו מכירים מעולם הכלכלה. אלא אומרת גם, זה נכון, זה מוסרי, וזה טוב. אבל אם זה, בתור מישהו שהוא לא אובייקטיביסט, או עוד לא לפחות, עוד לא. אז זה נכון, זה טוב, תראה, זה אמת, אתה אומר זה אמת, אתה לא אומר זה טוב, טוב זה להגיד, טוב זה, אתה יכול להגיד זה יעיל, זה נחמד, העולם מסתדר ככה, זה עובד, אנשים רעבים באפריקה כבר פחות רעבים, בגלל אם ננקוט בשיטה אובייקטיביסטית נחמד, אבל אתה אומר גם זה אמת. זה אמת וזה אובייקטיבי. מה זה אומר זה אמת אבל? זה אמת. זה מילה, אתה יודע, מילה שלאנשים מודרניים קצת מגרדת. בדיוק. האמת היא הקשר. תראה, בוא נעלים את כל ההכרה אשר היא, כל חיות, כל האנשים מהעולם, נשאר רק חומר. עדיין יש עולם שהוא. וההנחות היסוד האקסיומות היא A is A. זה תכף אריסטו נתן לנו את הכל, את הבסיס זה כל אריסטו. A is A, הדבר הוא דבר. הוא קיים בלי הכרה אשר תופסת אותו. קודם כל, זה מייצר את הבסיס לאובייקטיביות. אחר כך באה ההכרה. השיטה של ההכרה האנושית, להבין את הקיים, יכולה להיות בכל מיני שיטות, כולל, אני מסתכל במערה ויש צללים ועניינים אפלטונים, או אריסטו עם ידו כלפי מטה בציור המפורסם של רפאל, שבא ואומר, לא, תסתכל על המציאות, תשתמש במוח הזה, ותבין אותו כמו שהוא, שזה מדע. מה זה מדע? מדע זה הסתכלות אובייקטיבית, שתמיד מתחילה מהמציאות, נכון? תמיד להתחיל מהמציאות. אתה לא מתחיל מרעיון, אתה מתחיל ממציאות, אתה מודד אותה, ואז אתה עושה לה אינטגרציה לעיקרון. העיקרון הוא המשוואה, שתמיד אומרת, דבר ייפול ב-9.8 מטר לשנייה בריבוע, וזה ההגדרה של אובייקטיביות. תעשה את אותו דבר גם פנימה, מי אני, מה אני אוהב, מה אני רוצה. אז אני טוען פה משהו שאיין רנד, לפי דעתי, היא תהיה המהפכה הבאה. אם אתה שואל אותי מהי המהפכה הפילוסופית הבאה, אני מקווה שתהיה, כי היא תביא סגסוג ברמה שלא הכרנו עד היום. אם אתה חושב שאמריקה הייתה עשירה, חכה, עד שכולם יבין, והיא פותרת את הבעיה של הימניים. הימניים, הבעיה שלהם זה שהם לא מבינים למה הקפיטליזם עובד. הם אומרים תמיד, אתה יודע, יש לך פה מלא כלכלנים אוסטרים. הם באו כמו אנשים שאין להם מושג בפיזיקה, הם מהנדסים. הם אומרים, תשמע, אני לא יודע למה, אבל זה עובד. עובד. עכשיו, הבעיה שזה לא מוכר, בגלל שאנשים לא רוצים מה שעובד, הם רוצים מה שטוב. הם רוצים מה שנכון. אז לכן כולם גם מבולבלים בקטע של זה, רגע, אבל קפיטליזם זה אנוכי, וכל אחד לעצמו, ואדם לאדם זאב, או אדם לאדם לאדם, הכל לא מסתדר להם ברמה האתית. הם האלטרואיסטים, ברמה הפוליטית הם אגואיסטים, וזה לא מסתדר. איין רנד פתחה את הקונפליקט. אבל אולי זה רק לנוצרים, כי בסוף בנצרות, בברית החדשה, כתוב שנקל, יותר קל להכניס
גמל לחוט של מחט, מאשר שהעשיר ייכנס אל מלכות האלוהים. להפך, ביהדות אומרים, קהלת, חוכמת המסכן בזויה, ודבריו אינם נשמעים. זאת אומרת, העוני הוא דבר מנבל, הוא דבר בזוי, הוא דבר לא טוב. ואצלהם, the poor will inherit the earth. נכון. ככל שאתה יותר... זה בדרשה על ההר. בזבל, ככה יש... בדרשה על הר העושר. בדיוק, אתה במעלה יותר גבוהה. נכון, אז זאת אומרת, אני חושב איין רנד, טוב, בתור יהודייה, אמנם לא יהודייה כזאת טובה, אבל בתור יהודייה, מי שאולי גדלה שם... אחת היהודיות הכי טובות שהיו אי פעם. אנחנו צריכים גם להכניס פה קצת צחוקים. אז אולי התיאוריה שלה יותר מסתדרת עם היהדות, וגורמת פחות קשיים. אם אתה שואל אותי למה היהודים תמיד... שוב, לאתיקה היהודית, לא רק למצוות. מצוות אני חושב שלא תהיה בעיה עם מצוות, עם זה שנגיד... מצוות רציונליות. נגיד... שנייה. נגיד עם זה שאני שוטף ידיים בבוקר, 3 כל צעד. הצילו אותנו ממגפות. לא, אבל תגיד לי, לא עדיף עם סבון? מה 3 כל צעד? תלמד את העיקרון של 3 כל צעד. למה זה טוב? יש פה איזה משהו, זה עכשיו... חיידקים, שמעת? במובן הזה. מאיפה באו חיידקים? מהמדע. לא, אז במובן הזה, היא רפורמית. היא אומרת, בוא ניקח את הדברים שלמד, שיש בתוך היהדות שחלקם זה חוכמה עתיקה, חלקם זה אמת. התגלותית, אולי מאמינה גם בהתגלות, אני לא יודע. היא לא מאמינה בהתגלות. אבל אולי, שוב, אני אומר, זה התגלות. ותבוא ותיקח את המהות, את העיקר, את הנשמה של הדבר. זה מה שהרפורמים אומרים. אמנם הרפורמים הם אכולי פרוגרסיביות עד כדי כאב, הם קנטיאנים to the core. ולמה? בגלל שהבסיס האתי-מוסרי שלהם, עדיין יש בו חרכים מאוד מאוד גדולים. עכשיו, אני אומר שוב, תשמע, תמיר, אני לא מנסה לשכנע פה, רק תבדקו קצת את הנחות היסוד שלכם. היא תמיד, כשהייתה מארחת אנשים, והייתה מתווכחת איתם, בדרך החוצה על הדלת, היא הייתה אומרת להם, check your premises. רק תבחן את הנחות היסוד שלך, ותראה אם יש משהו שלא מסתדר, זה בראש שלך, בגלל שהמציאות אין בה קונפליקטים. במציאות אין סתירות. הסתירות קיימות רק כאן. אז לך לכיוון של הסתירה, ותנסה ליישב אותה, ואם תיישב אותה, תבין שאחת מהנחות היסוד שלך מותרות. אוקיי, אז הנה, יש לי ככה שאלה שחשבתי, גם אקטואלית, אמרנו, אנחנו פה עושים מניפולציה, לוקחים את האקטואליה, ולתוך הפילוסופיה. ומושכים אתכם להתעניין בפילוסופיה. אני, נגיד, גנרל בצבא הישראלי, אני רוצה לבוא ולהכניע את עזה. אני יודע שחלק מההכנעה של עזה תדרוש כנראה פגיעה או כאב, אולי מוות, לאנשים לאו דווקא נושאים נשק כרגע. אפשר לקרוא להם חפים פשע, אני לא רוצה לקרוא להם ככה, כי זה לא משפט. בלתי מעורבים. בלתי מעורבים, או בלתי, שלא הוכחה מעורבותם. האם זה מעשה טוב להכניע את חמאס, את עזה, על ידי פגיעה אגבית? התשובה היא חד משמעית כן, אבל אני אסביר למה. בגלל שהסטנדרט שלפיו היא שופטת כל דבר להיות טוב או רע, זה האם זה בצורה רציונלית מקדם את חייך. כאשר בן אדם קם להורגך, ולפניו עומדים אשתו וילדיו, אם אתה באמת רציני לקדם את חייך, אתה צריך להרוג אותו. כמה שיותר מהר, גם אם זה אומר להרוג את ילדיו. בגלל מה נותן לך את החוסן המוסרי בכלל ללכת ולהגן על עצמך, אם לא חייך כסטנדרט למה הוא הטוב? עכשיו, השמאלנים מבלבלים אותנו כל הזמן, כי הם אומרים, לא, חייך הם לא כל הטוב, יש טובה שנמצאת מעליך איפשהו, שאומרת, האם אתה מוסרי או לא, זה לפי כלל של מי? לא יודע, איך שכולם חושבים במערב. אין להם באמת בסיס מוסרי להסביר למה זה לא נכון להרוג ילדים פלסטינאים שנמצאים בדרך. תהרוג את כל מי שאתה רוצה. ארצות הברית הייתה הכי מוסרית בעולם, כשהיא הפילה 2 פצצות אטום על יפן, כי היא חיסלה את המלחמה. הצילה מיליוני חיים, גמרה את המלחמה כמה שיותר מהר, ואז הכריעה אותה ברמה הרעיונית, כמו שדיברנו על הילד בעזה. אז האם זה טוב להרוג בלתי מעורבים כמה שצריך, בלי בכוונה, כמובן, אני לא רוצה לפגוע, אבל אם אתם בדרך למחבל, והוא גר דרך אגב, אחד מהדברים הכי מפגרים ששמעתי מיובל נוח הררי, זה אי אפשר להביס את החמאס, צריך לעשות לו מיליטריזציה, זאת אומרת, להוציא ממנו. אז זה כמו לבוא ולהגיד, שמע, שלום היטלר היקר, הכל בסדר גמור, כל הפשיזם שלך והכל, הנאציזם הוא אחלה, רק תן לי תמשיך ללמד את המיינקאמפ בבית ספר. תן לי רק את האקדחים והכל יהיה בסדר. תגיד, אתה מקשיב למה שאתה אומר? אתה צריך לרסק את הרעיון של החמאס, לא רק את החמאס, את הרעיון של החמאס. איך מחסלים את הרעיון של החמאס? עושים מה שארצות הברית עשתה ביפן ובגרמניה. אין יותר רעיון של חמאס. אני חושב שאנחנו לא מעריכים את רצונם של
95% מהאנשים בעזה לחיות חיים בכבוד. הם לא רוצים למות כולם. לגבי אני לא בטוח. אני אומר לך, זה ייקח הרבה יותר מה שאתה חושב. יכול להיות שיש להם רצון פנימי לחיות, אבל אני אוהב לשפוט אנשים על פי מה שהם אומרים, על פי מה שהם עושים. כרגע, תן להם טיפה זמן. מה קרה בין 67? אני יליד שנת 70, אוקיי? בשנת 77, אוקיי? 78, עם סעדת וכל מה שקרה. היו אנשים, כל האלטי-זכן, כל הקבלנים הכי גדולים בבאר שבע, אנשים שבנו הכל, היו עזתים, אהבנו אותם, הם אכלו אצלי בבית, ההורים שלי הלכו לאכול אצלם. מה קרה שהם נהיו פתאום חיות אדם? זה המהפכה האיראנית, נתנה לגיטימציה לאחים המוסלמים להרים את הראש, את הקינים שלהם, והם פשוט, בעזרתנו, אנחנו איבדנו את הביטחון העצמי. אבל שוב, מאיפה הוא בא הביטחון? והם מזהים כאנשי מדבר, כאנשי חמולות, כאנשים שהיו רגילים לבוא ולהתקוטט, ולא היה להם מערכת כללים מסודרת, כאנשים שחיו כל חמולה בפני עצמה, ולא היה ממש לאום, בכלל עדיין היה לאומיות ערבית, נקרא לזה אמיתית. הם התרגלו לזה שאם יש מישהו שהוא חזק, אז אני כרגע מוריד את הראש, נחמד אליו. כן, כי הכל זה פרגמטי, אתה יודע, אין פה איזשהו עיקרון אבל עכשיו יש להם עיקרון, יש להם את אללה. אוקיי? אסור לזלזל בכוח של אדם שמונע מרעיונות. עין הרן אמרה, הכוח, אתה יודע מי תמיד מנצח במלחמה? מי שיותר קונסיסטנטי באמונה שלו. ולכן ההידרדרות הישראלית נובעת ממה שהיה לרפול, ואין היום לגנרלים שלנו. כמעט כל אחד, כן. אוקיי? מה שהיה לרפול שאין היום, זה היה קונסיסטנטיות מוסרית, לא שואל את עצמו, לא doubting himself, איך אומרים? לא מטיל בספק. לא מטיל בספק בכוח שלו. והקרע בתוך הישראליות היא שישראלים לא מבינים את הכוח שלהם, ואת העליונות המוסרית שלהם. ואם תאחוז בהם, ובזה אני מסכים עם משה פגלי, תאחוז בה עד הסוף, ובלי לחשוב שנייה, תלך לרסק את האויב כמה שיותר מהר, כדי לחסוך חיים דרך אגב. אתה יודע כמה אנשים מתים? למה הם מתים? למה עשרות שנים עוד אנשים מתים? דרך אגב, עוד דבר שאני רוצה להגיד... מה, אתה מתכוון במלחמה? לא מסיימים את זה. נכון. לא מסיימים את המלחמה. דרך אגב, יש הרבה מאוד, שוב, נגיד שלא הכי בא לכם על רן, זה משום באיזו סיבה מוזרה שכזאת, נגיד, גם תומאס סואל או ויקטור דייוויס סנסון, או הרבה מאוד אנשים שחקרו מלחמות, וזה אמרו, ככל שהמחיר של מלחמה יהיה גבוה יותר לצד התוקף או לצד האגרסיבי, ככה יהיה פחות מלחמות. אם אתה תבוא ותגיד, לא, אני רק עושה נזק אגבי, נזק פה, אני רק פינצטה וזה, ואתה אומר, לא, אני אמשוך את המלחמה 9 חודשים, 10 חודשים, אתה בעצם גורם לזה, עוד אנשים מתים. שבמקומות אחרים בעולם יגידו, אפשר לתקוף את ארצות הברית, כי היא לא באמת יכולה עכשיו לתקוף כמו שצריך, אלא היא דורשת את הסטנדרט שהיא דורשת מישראל מעצמה. ואז בעצם, אמנם יש חוסר סימטריה בכוח, אבל ככל שאתה אומר, לא, אמריקה תרסן את עצמה, וישראל תרסן את עצמה, הרבה בעצם מגיעים לסימטריה בכוח. לגמרי. ולזה ששום קונפליקט לא נפתר. כמה אנשים מתו בצד הזה, כמה אנשים מתו בצד הזה, תגיד מה, אתם, שוב, איבדתם את הצפון. אני רוצה לרדת לעיקרון של מה שאמרת. העיקרון הוא, הנה חברה עם רעיונות מסוימים. הנה חברה אחרת עם רעיונות הפוכים. זה קורה כל הזמן בהיסטוריה. רק תבדוק את ההיסטוריה. יש ספר שלם שנקרא Nothing Less Than Victory, שכתב אותו אובג'קטיביסט, ג'ון לואיס, והוא מראה איך כל מלחמה נגמרה. הציביליזציה הזאת, בעל הציביליזציה הזאת, מרסקת לא רק את הצבא שלה, את הרעיונות שלה. ובאים אומרים, אוקיי, אנחנו לא רק מפרקים אתכם נשכם, מפרקים אתכם מהרצון להילחם. איך אתה מפרק אדם מרצונו להילחם? אתה צריך לשאוב לו את המוטיבציה ולרסק אותה. אתה עושה את זה על ידי שאתה מחנך אותו מחדש, או לא אותו, הוא כבר הלך, את ילדיו. ואז אתה משנה את הרצון של האויב שלך להרים את ראשו שוב. זה הדבר הנכון ביותר לעשות. זה נעשה כל ההיסטוריה, לא תמיד מהצד הטוב לצד הלא טוב, לפעמים זה היה הפוך, אבל בגלל זה אתה מרסק את הצבא שלהם, מוציא להם את כל היכול לפגוע בך, ואחר כך, עכשיו עוד דבר שאני רוצה להגיד לך. לא, אני רוצה להגיד דבר שאף אחד לא אומר. אני אפשר לך להגיד את זה בשמחה, אני פשוט רוצה לקחת ממש דוגמה מיקרו טקטית. אם אתה תבוא תבוא לתת לי אגרוף, ואני אגיד, וואלה, לא הצלחת הפעם, או כן הצלחת הפעם, אבל אני לא אחזיר לך, אז אני בעצם מעודד אותך, מתי שבא לך, אבל אם אני בא ונגיד מחזיר לך, בצורה מאוד חזקה, או אפילו יש חשש שאתה תמות מהתגובה שלי, הסיכוי שאתה תבוא ותיתן לי אגרוף הוא מאוד קטן.
אפילו שזה לא מוסרי אולי במעבדה לרצוח מישהו שבא ונתן לך אגרוף. ראש המוסד הולך לדוחה לעשות משא ומתן עם החמאס. אני חושב שהמוסד היה פעם, מישהו היה אומר, אתה יודע מה זה המוסד? אתה יודע, משהו, זה היה מרתיע בטירוף, אבל היום הראש שלו הולך לדבר עם הבן שטן הזה. זה כאילו, גמרת פה על כל... דרך אגב, ישב פה, בכיסא שאתה יושב בו, רם בן ברק, המשנה לראש המוסד, והרבה אנשים, לא אני אגיד על אורחים שלי, אבל הרבה אנשים אמרו לי, תקשיב, ראיתי אותו ואמרתי, זה אנשים שהיו בראשי המערכות הגדולות? לא, שוב, לא אני אומר, אני אליה מאוד כיף לדבר איתו, אבל... אתה יודע, אנשים לא רואים את זה, אבל מה שמנהל את התוצאות של סגסוג חברתי, כלכלי, פוליטי, זה רעיונות של הארגונים. אני לא ידעתי את זה, אבל זה נחשפתי לזה אחרי זה, אתה יודע, יש את אורי מילשטיין וכל האנשים ובריק, שבעצם חושפים דברים שאני לא ידעתי. שהפילוסופיה הצבאית השתנתה מקצה לקצה. אני הייתי חייל ב-88, 9, 90, 91, הצבא שאני הייתי בו זה לא הצבא שיש היום. הוא רוסק מבחינה אידיאולוגית, פילוסופית. נכון שצבא הוא צבא טקטי. וגם מקצועית. וגם מקצועית. מנהלים אותו, אנשים שלא יודעים היום מה זה לנצח, מה זה אומר, מה זה מוסר. לא מאמינים בזה. לא מאמינים בזה. אז אתה יודע, אם מישהו אומר לך, חליבה אומר לך איך זה נקרא, ההתחממות הגלובלית יותר חשובה מהחמאס, אז אתה מבין שפשוט תצפה שיקרה אוקטובר 7, זה סיבה ותוצאה, זה זיהוי של סיבה ותוצאה. קשה. זה מאוד מצער, אז אני קצת ספיצ'לס, אבל כן הייתי שמח, אנחנו בשלב הזה, ככה קצת לקראת סיום, אנחנו נעבור לאיזשהו קטע מיוחד למנויים שלנו, בעצם יש לנו את הפודקאסט שמופץ לכולם, ויש לנו את הפודקאסט של המנויים, שנקרא המשמעות פלוס, שבו ככה אנחנו שואלים איזה שאלה 2-3, על נושא שאנחנו היינו רוצים להעניק להם את התשורה הזאת, אז תודה רבה למי שתומך בנו למשמעות פלוס, הקישור נמצא בתחתית הפרק, מי שרוצה לקבל את הפרקים גם לפני כולם, וגם את התוספת הזאת. ועכשיו אני אשאל לגבי האוניברסיטה שאתה מקים, ככה אמרת שזאת תהיה הרווארד החדשה, למה בכלל יש צורך להקים אוניברסיטה חדשה? לאור הטרלול זה די ברור, אבל איך תעשו דברים אחרת?